חלק 3 איך משיגים דברים במוד 1v1 אבריגן. אוקיי, את זה 5025. אני אומר לכם, זה כזה אורפי ברמה מטורפת. אוקיי? את זה. באמת את זה. סבבה? את זה. אתם לוקחים את זה ועורים על ה-RPG. את זה. אתם לוקחים את הזהוס. יש לשים את זה כך, תסתכלו. רגע. אוקיי, תסתכלו. אתם לוקחים את הזהוס. ומה זה? טוב, נו, את זה אי אפשר, זה לא נותן לי. בואו נעשה לכם את סימן שאלה. אוקיי? אתם הולכים לכאן, רגע, אני אקח, אתם לא חייבים לקחת את הגרפלר. תיקחו את הגרפלר. אם אתם לא חייבים, כאילו. אוקיי, הנה אתם עושים את זה. אוקיי, ואז אתם כאילו נכנסים למבוך. אוקיי, בואו נעשה לכם דבר אחרון שהוא די קצר, את זה. אני לא יודע אם עשיתי לכם את זה, לא. אוקיי, זה משהו ששכחתי. אני לא זוכר מה זה היה, אבל אני יודע איך עושים את זה. אתם לוקחים את הדג. עושים ככה. לא. אתם לוקחים את הדג ועושים על, איפה זה? על זה. משהו כזה בסגנון. טוב, זה הסרטון היום. פרק 4 עולה מחר. ביי.